פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת האזינו שנת תשע"ז, הפרשה המקדימה את חג הסוכות. ידוע שכאשר חל אירוע במהלך השבוע יש לו רמז בפרשה שלפניו. הבאנו את זה מדברי הטור. הטור כותב: פקדו פסחו, במעוברת סגרו פסחו. הטור רוצה לרמוז לנו שפרשיות שחלות לפני המועד יש לו קשר למועד. אם יוצא שפרשת האזינו היא לפני חג הסוכות, אז יש רמז לחג הסוכות בפרשת האזינו, וכל אחד מחפש את הרמז, והרמז נמצא במפורש. ימצאהו בארץ מדבר ובתוהו לילל ישימון, יסובבנו יבוננהו יצרנו כי ישוננו. וההמשך: כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף, יפרוס כנפיו יקחהו יישאהו על עברתו. אומר רש"י: יסובבנו, שם סיבבם והקיפם בעננים וסיבבם בדגלים לארבעה רוחות. אם ככה מצאנו שהמילה יסובבנו, כותב רש"י, הקיף אותנו הקדוש ברוך הוא בעננים. ידועה הגמרא במסכת סוכה דף י"א, מחלוקת של רבי אליעזר ורבי עקיבא, מה פירוש הדבר כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם ארץ מצרים. רבי אליעזר אמר: ענני כבוד היו. רבי עקיבא אמר: סוכות ממש. אז אם ככה יוצא על פי רבי אליעזר שהישיבה שלנו בסוכה היא זכר לענני הכבוד, ובפרשת השבוע עוסקת התורה בעניין של ענני הכבוד. יסובבנו יבוננהו, אומר רש"י, הקיף אותם בענני כבוד בשעה שעם ישראל יצא ממצרים. גם ההמשך שמופיע בפרשה: כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף, כותב רש"י שהקדוש ברוך הוא לקח אותנו כמו שהנשר לוקח את הגוזלים שלו, וכאשר הקדוש ברוך הוא הציב מאחורה, הקדוש ברוך הוא הציב מאחורנית עמוד ענן כדי להגן על עם ישראל, כדי שלא יגיעו למצב כזה שהמצרים ישליכו עליהם אבנים ובליסטראות. כשאנחנו יושבים בסוכה, היי רצון שאנחנו אומרים קודם הישיבה בסוכה: הריני מוכן ומזומן לקיים מצוות סוכה, כאשר ציווני הבורא יתברך שמו, בסוכות ישבו שבעת ימים, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם ארץ מצרים. אז הישיבה בסוכה היא זכר להקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכות, גם מהבחינה של רבי עקיבא בסוכות ממש, וגם מהבחינה של רבי אליעזר בענני הכבוד. הנושא שהייתי רוצה להרחיב בו היום הוא נושא שקשור לחג הסוכות, היות וזה השיעור האחרון לפני חג הסוכות, אז נדבר בענייני חג הסוכות. אפשר לדבר על הרבה נושאים, אבל נקדים הקדמה קצרה לפני שנגיע לחג הסוכות. אנחנו נמצאים בימים מאוד מיוחדים, יום למחרת יום הכיפורים, וחז"ל מלמדים אותנו שארבעה ימים הללו שבין יום הכיפורים לסוכות נחשבים ימים שבהם לא מחשבים עוונות של ישראל. כמובן שהדברים האלה לא פשוטים. אני אביא את לשון חז"ל במדרש: ולקחתם לכם ביום הראשון, דורשים חז"ל, מה זה ביום הראשון? ראשון לחשבון עוונות. כך מופיע בחז"ל לשון כזה, והמדרש מביא על זה משל. אומרים חז"ל: ביום הראשון, זה ט"ו, יום הראשון הכוונה ל-15 בחודש. שואל המדרש: אם זה 15 בחודש, למה נאמר ביום הראשון? רבי מנא דשועב ורבי יהושע דסכנין בשם רבי לוי אמר: משל למדינה שהייתה חייבת ליפס למלך, משל למדינה שהייתה חייבת למלך ארנונה, מיסים, והלך המלך לגבותה. המלך יצא מהעיר שלו כדי לגבות את החובות מאותה מדינה. בתוך 10 מילים, כשהמלך התקרב כבר 10 מילים לאותה מדינה, יצאו גדולי המדינה וקילסוהו. יוצאי המדינה יצאו לקלס אותו. התיר להם שליש מדימוסה שלהם,
ויתר להם שליש מהחובות שלהם. בתוך חמישה מילים יצאו בנוני המדינה וכלסוהו, והתיר להם עוד שליש. כיוון שנכנס למדינה, יצאו כל בני המדינה, אנשים, נשים וטף, וכלסוהו, והתיר להם הכל. אמר להון, אמר להם המלך, מה דעזל עזל, מנהך נחיל חשבונה. מה שהיה היה, מעכשיו מתחיל חשבון חדש. ממשיך המדרש ואומר, כך בערב ראש השנה, גדולי הדור מתענים, ערב ראש השנה גדולי הדור מתענים, מתיר להם הקדוש ברוך הוא שליש מאבונותיהם. הקדוש ברוך הוא מבטר להם על שליש מאבונות שלהם. ומראש השנה ועד יום הכיפורים היחידים מתענים, צום גדליה, עשרת ימי תשובה, והקדוש ברוך הוא מתיר להם שליש מאבונותיהם. וביום הכיפורים כולם מתענים, אנשים, נשים וטף. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, מה דעזיל עזל, מה שהיה היה, מנהכה ולהלן נחיל חושבנה. מכאן ואילך מתחילים חשבון חדש. ומיום הכיפורים ועד החג, מיום הכיפורים ועד חג הסוכות, ארבעה ימים, כל ישראל עסוקים במצוות, זה עסוק בסוכתו וזה עסוק בלולבו. וביום טוב ראשון של חג, כל ישראל עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, ולולביהם באתרוגיהם לשמו של הקדוש ברוך הוא, אומר להם, מה דעזל עזל, מנעך נחיל חושבנה, לפיכך משה מזהיר את ישראל, ולקחתם לכם ביום הראשון. יוצא שארבעת הימים האלה, אחרי שאתמול בערב, כמו שאומרים חדל, יוצאת בת קול ואומרת, לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב יניך, כי רצה אלוקים את מעשיך. הקדוש ברוך הוא חיפר לעם ישראל על עוונות, אומר הקדוש ברוך הוא, החשבון החדש מתחיל רק מחג הסוכות, ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון עוונות, עד יום שני לא חושבים עוונות, אלא הדברים שכתוב במדרש. נו, ישנם אנשים שכמובן יתחילו לדמיין שארבעה ימים אפשר לחגוג, לא רושמים עוונות, נו, את מה שנקרא, תיקח על החשבון. נו, כל אחד מבין שזה לא ככה, ומי שמסביר את הדברים הללו זה הגאון מבילנה. הגאון מבילנה מסביר את זה על משנה במסכת אבות. אומרת המשנה במסכת אבות, תסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בא לידי עבירה. אומרת המשנה, דע מאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. שואל הגאון מבילנה, מה זה דין וחשבון? מה המילים? לפני מי אתה עתיד ליתן דין, או למי אתה עתיד ליתן חשבון? מה זה דין וחשבון? אומר הגאון מבילנה, דין זה על המעשה שעשית. קראת עיתון שעה, ביטלת תורה. אתה יש לך ביטול תורה, שעה. חוץ מזה אומר חשבון, תקבל עונש על מה שיכלת ללמוד בשעה הזאת. לא רק על מה שביטלת תורה, זה הדין, על הביטול תורה. החשבון הרי יכלת לקיים מצווה. אז תקבל גם עונש על זה שעשית את העבירה, ועל מה שיכלת לקיים מצווה בזמן הזה, גם על זה תקבל עונש. על פי זה אומר הגאון מבילנה, שמה שחזל אומרים לנו, שמיד אחרי יום הכיפורים אין חשבון, וחג הסוכות נחשב ראשון לחשבון עוונות. מה הכוונה ראשון לחשבון עוונות? הכוונה, הוא אומר, דין יש, על העבירות שעשית תקבל את העונש, חשבון אין. מה זה חשבון אין? ראשון לחשבון. אומר הגאון מבילנה, כך הייתי מביאים בשמו, שבדרך כלל כשבן אדם עושה עבירה, יש לו, הוא חושב על זה קודם, הוא מתכנן את העבירה קודם, אז המחשבה הזאת באה לו לפני זה. אבל היות ובימים האלה כולם עסוקים במצוות, אז אין זמן לחשוב מחשבות, אין זמן. אז מילא אין מה לעשות לך את החשבון על מה שעשית עבירה בזמן הזה, כי אין זמן. אז הוא אומר, דין יהיה, אם עשית עבירה ידן, רק חשבון לא יהיה. כך מובא בשם הגאון מבילנה. כמובן שישנם כאלה שאומרים שהכוונה לראשון לחשבון עוונות, היות וישנו דעה אחת במדרש, מובא במדרש רבה, בספר בראשית, ממש בהתחלה, שהחטא של אדם הראשון, אומר רבי אבהו, היה, אף על פי שהגמרא אומרת, דעה אחת שזה היה חיטה, דעה אחת שזה היה גפן, יש כמה דעות, אחד אומרים תאנה, אבל ישנה דעה נוספת במדרש של רבי אבהו מאקו, שאומר שאתרוג היה, והיות והאתרוג היה העניין של האבון הראשון שהיה, באכילה מעץ הדעת, לכן הוא אומר, ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון עוונות. מה תיקח ביום הראשון? תיקח אתרוג. ולקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ הדר, כפות מרים. הוא אומר, ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון עוונות. מה העוון הראשון שהיה לאדם הראשון? האכילה מעץ הדעת. מה היה האכילה מעץ הדעת? האתרוג. אז אם ככה, יש כאן רמז לעניין הזה שלקחתם לכם ביום הראשון.
מה מה? לא, ודאי שיש. זה דין, זה דין, הוא יעבור את האיסור. אומר הגאון מווילנה, אבל בכל דבר יש לך מחשבה לפני זה. המחשבה לפני, אומר, התכנון של העבירה שיש לך, אבל להיות ובני אדם עסוקים, אז אומר, אז בזמן הזה אין לך זמן לעשות עבירות. אז גם המחשבה שלך תפוסה. אז אם אדם ביטל תורה ביום רגיל, גם יכלת לקיים מצוות, אבל להיות ובני אדם כרגע עסוקים במצוות, אז הראש שלהם, אדם שאין לו אתרוג, אז מה הוא חושב כל הזמן? על האתרוג. אז הוא אומר, גם אם הוא עושה עבירה ומתבטל, אבל המוח שלו כל הזמן תרוד, מה יהיה עם האתרוג? מה יהיה עם האתרוג? אז החשבון שלו, המחשבה שלו נתונה בדבר אחד, להשיג אתרוג, לגמור את הסוכה, גם אם הוא עסוק בעניין של ביטול תורה, שהוא קורא עיתון, אבל המוח שלו כל הזמן אומר, מה יהיה עוד? לא השגתי אתרוג. הראש שלו נמצא תחת המחשבה הזאת. טוב, אלה הדברים. נביא רק עוד יסוד אחד של התפארת שלמה מרדומסק, ובעזרת השם נוכל להתקדם הלאה. הוא מביא משל מאוד יפה. הוא אומר שביום הדין מקטרג השטן ואומר, עם ישראל, רחמנא ליצלן, עבר עבירות, מקטרג על עם ישראל קטרוגים. מצד שני, באים הסנגורים ומשמיעים דברי סנגוריה. איזה דברי סנגוריה? אומרים המסנגרים, אומרים הסנגורים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, השטן הזה הוא שקרן בינלאומי. משקר את עם ישראל ואומר להם שזה בכלל לא עבירה, ולהשיג להם כל מיני דברים. ומפיל אותם ברשת שלו, כמו שחזל אומרים, שחזל אומרים לנו ששוחט על מים מחייב, אדם ששוחט על מים מחייב, אומרים חזל משום שהוא צובע, כך אומרים חזל, גמרא מסכת שבת, שוחט על מים מחייב משום צובע, כך אומרת הגמרא. ראיתי בבאר מוישה מאוז'רוב, אני כבר לא זוכר בשמי, אולי בשם הבעל שם טוב הוא כותב את זה, שוחט, זה מה הכוונה למי? היצר הרע, הוא השוחט. שוחט המים מחייב משום צובע, הוא לוקח עבירות וצובע אותם כאילו זה מצוות. השוחט על מים מחייב, הוא חייב משום צובע. אז זה מילא, היסוד הגדול שלו, שהוא בא ומטמטם את הבן אדם, אומר לו, זה עבירה, זה לא כזה עבירה גדולה, זה בקטנה, זה לא כך גדול, וחוץ מזה גם לא מאנישים, אתה כבר זקן, אתה לא כך... הוא רוצה לעצמו כל מיני היתרים להראות לבן אדם שזה לא נורא. אז הוא משקר אותו, באים הסנגורים, אומרים, תשמע, הוא היה צריך להגיד את האמת, שזה עבירה חמורה מאוד, אבל תעבור אותה. הוא לא אומר את זה, הוא משקר. אז ככה טוענים הסנגורים ובאים לנסות ללמד סנגוריה על עם ישראל מצד זה שזה לא נחשב כחטא, זה לא נחשב שעם ישראל חטא כי היצר הרע שיקר אותם. אומר השטן, אומר היצר הרע, ריבונו של עולם, אני לא מבין, במסחר כל דבר הם בודקים קודם, כל דבר, תראה, היהודים נחשבים הסוחרים הכי ממולחים שיש בעולם, תראה, אם נכנס לענייני מסחר בחוץ לארץ, תראה, בכל עניינים בומבסטים, יושבים יהודים, יש להם שכל, אתה רואה, אי אפשר למכור להם כל כך מהר שטויות. אז למה במסחר הם בודקים הכל? במסחר הם בודקים, בעבירות הם סומכים עליי, מה שאני אומר זה בסדר. אז שיבדקו, למה אתה מסנגר עליהם? אל תקבל את הסנגוריה, תבדוק את זה, תראה שבמסחר הם בודקים, פה הם לא בודקים. נו, אז מה הצעת פשרה? אומר התפארת שלמה, נותנים הצעת פשרה. אומרים לו, רבותיי, בוא ניתן להם כמה ימים, נראה איך הם מתנהגים, הם מאמינים לכל אחד או לא מאמינים לכל אחד, הם תמימים או הם חוקרים. אומר התפארת שלמה, מגיע חג הסוכות, אנשים הולכים, קונים ארבע מינים, בן פורת יוסף, משלמים על לולב דרי, משלמים 150 שקל, הולכים לקנות אתרוג, בן פורת יוסף, חפשים צורה יפה, שיהיה לו צורה מיוחדת ולא יהיה בו שום פגם ולא יהיה בו שום נקודה ולא תהיה בו אפילו בלטל, שום דבר, שיהיה נקי, נקי, נקי לגמרי, משהו, משהו. כמה? 500 שקל, 600 שקל, 700 שקל, 800 שקל, מוכנים לשלם. אז 700, 800 שקל עולה אתרוג, עולה אחרי זה 150 שקל לולב, עולה עוד 150 שקל הדסים, בן פורת יוסף משלמים 200 שקל. אומר הסנגור, ריבונו של עולם, גוי היה מוכן לשלם על זה 10 שקל, הוא קונה זר של שושנים ב-10 שקל. מה הוא צריך את כל הדמה? צריך את כל זה? מי הוא צריך את זה? יוצא אומר שעם ישראל מוכנים לשלם על מצווה 1,100, אתה רואה שאפשר לעבוד עליהם כביכול, במרכאות, מוכרים להם כמה ענפים ב-1,100 שקל, גוי מביא בשביל זה חצי משטח ב-1,100 שקל, תראה כמה פרחים הוא מביא, אז עם ישראל אתה רואה ברחבס, אומר, משלמים עבור מצווה אחת בכזאת רחבות, אז אומר זה מהווה סנגוריה, לכן, ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון עוונות, למה? כי מתחילים לחשב את העוונות רק אחרי שרואים שעם ישראל, מה? מוכן לשלם על ארבעת המינים כל כך הרבה כסף, זה הזכות העצומה. כך אומר התפארת שלמה מרדומסק, רעיון יפה מאוד. טוב, רבותיי, אני רוצה בעזרת השם לדבר נקודה אחת על הימים המרוממים האלה בסייעתא דשמיא, ומהם נגיע
אל חג הסוכות הבא עלינו לטובה. בחג הסוכות ישנם שלוש מצוות מרכזיות. יש לנו מצוות ישיבה בסוכה, יש לנו מצווה של ארבעה מינים ומצוות השמחה. אלה שלושת המצוות המרכזיות שיש בחג הסוכות. הזוהר הקדוש בפרשת אמור מביא מדבר נפלא על חג הסוכות שאין לו מקור לא בגמרא ולא במדרשים. המקור היחידי לזה זה זוהר. הזוהר נמצא בחלק ג', הכוונה בפרשת אמור, בעמוד קוף ג' עמוד ב'. אני אקרא קטע מדברי הזוהר, מאוד מאוד מעניין. תחזי, אומר הזוהר, בוא תראה. בשעה דברנש יתיב במדורה דצילה דמהמנותה, בשעה שאדם יושב בסוכה בקביעות בצל של הקדוש ברוך הוא, אומר הזוהר, שכינתה, השכינה הקדושה, פרסה גדפה עלי מלעילה. השכינה הקדושה פורסת את כנפיה עליו מלמעלה. ואברהם וחמישה צדיקיה אחרינין שוויין מדורהון אימי. אברהם אבינו וחמישה צדיקים אמו קובעים את המדור שלהם אצלו. מה כתוב כאן? אברהם אבינו וחמישה צדיקים. אז כמה אושפיזין יש? שישה. אמר רבי אבא, אברהם וחמישה צדיקיה ודוד מלכה שוויין מדורהון אימי. רבי אבא מוסיף, המדרש, הזוהר מביא בהתחלה אברהם וחמישה, הזוהר מביא שיטתו של רבי אבא, אברהם וחמישה צדיקיה, ומוסיפים לזה עוד את דוד המלך. כותב הזוהר הקדוש, ובאי ברנש למחדה בכל יומה ויומה באן פינאירין, וצריך האדם לשמוח בכל יום ויום משבעת ימי הסוכות בפנים מהירות, באושפיזין אילין דשריין אימי, אלה האורחים הנמצאים עמו שהם באים לסוכה, ועיקר ביאתם הוא לשרות איתו ביחד בסוכה. ואמר רבי אבא, מה המקור לזה שבאים מושפיזין? כתיב בסוכות תשבו שבעת ימים, והפסוק אחרי זה כתוב כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. אז פעם אחת כתוב בסוכות תשבו, ופעם אחת כתוב כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. אז מה זה תשבו ומה זה ישבו? בקדמיתה תשבו ולבטר ישבו. קודם כל כתוב תשבו ואחרי זה ישבו, אלא קדמה לאושפיזי, הראשונים באים האושפיזין, מה שכתוב בסוכות תשבו זה האושפיזין, ותניינה מה שכתוב ישבו, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות לבני עלמה, זה עבור עם ישראל שיושב בסוכה. כותב הזוהר הקדוש, קדמה לאושפיזי כי הדר רב המנון הסבא, רב המנון הסבא, כד הבאי לסוכה הווחדי, כשהיה נכנס לסוכה היה שמח, וקיים עד פתחה דסוכה מלגב, היה עומד על פתח הסוכה מבפנים, להראות שאין האושפיזין באים אלא ביות הבעל הבית כבר בסוכה בפנים, ואמר, נזמין לאושפיזין, נזמין את האורחים, כלומר הוא מזמין את האושפיזין להיכנס. אלה הדברים שאומר הזוהר הקדוש, וגם אנחנו בסייעתא דשמיא כך מתחילים. אזמן לסעודתי אושפיזין עילאין אברהם יצחק ויעקב משה אהרון יוסף ודוד, וביום הראשון אנחנו מבקשים מאברהם אבינו, במתוך מנח אברהם אושפיזו אילוי דיית ואימא ואימוך כל אושפיזו אילוי יצחוק ינקב מוישה אהרון יוסף ודוד. זה ככה אנחנו אומרים, זה הנוסח, כמו שרב אמנונה אמר, אנחנו אומרים את אותו יסוד, את אותם דברים אנחנו אומרים. טוב, עד כאן דברי הזוהר הקדוש. כדי להבין את דברי הזוהר הקדוש, הייתי ברשותכם רוצה לשאול שאלה מאוד מאוד פשוטה. לא היה יותר טוב שהאושפיזין היו מגיעים אלינו בחג הפסח? הרבה יותר קל. למה? אני לא מדבר על הגודל של הסוכה. הגודל של הסוכה, לא כל אחד יש לו סוכה 30-40 מטר. יש אנשים שכל הסוכה שלהם זה 1.20 מטר על 2 מטר, יש שם שולחן, כל אחד יושב ככה בן פורת יוסף על כיסא של כתר, כל הזמן הוא רועד שפתאום הרגל לא תעשה ויברח, של הכתר פתאום מתחשק לה מרוב עייפות, פתאום תחליט למתוח את עצמה בגלל איזה עייפות יתר, ואתה מוצא את עצמך יושב שבעה,
אתה מוצא את עצמך פתאום, מתיישב על הרצפה, זה לא נעים הדבר הזה. אז כל אחד יושב, אני לא מדבר אם זה בחצר, כי זה משווי גומס, כל רגע נהיה לך איזה בור חדש מאיזה כיוון. אני מדבר, אפילו שיש לך על קרקע יציבה, נו, הרבה יותר טוב היה, היית מזמין אותם בפסח, בן פורת יוסף, סלון גדול, ברוך השם, אתה יכול להביא אותם, ישיב אותם לידך, יש כיסא של אליהו, תוסיף כיסא אחד לאברהם אבינו, ביום השני כיסא ליצחק אבינו, הרבה יותר נוח, יש מצות, סעודת שלמה בשעתו, ברוך השם, הכל נפלא, למה להזמין אותם לסוכה, מה יש להם לחפש בסוכה, זה שאלה מספר אחת. מה הבעיה עם ההכשר? הם אוכלים אצל כל אחד. כל אחד אוכל את השני? לא. טוב, היום ברוך השם לכל דבר יש את כל ההכשרים. יבוא מי, תחליט עם אברהם אבינו ספרדי, תיתן לו קטניות, מה הבעיה? כל אחד תחליט בשיטה שלו. אבל בכל אופן, השאלה שנשאלת היא, למה לא מזמינים אותם לפסח? מזמינים אותם רק לסוכות, מה מונח בעניין הזה? אליהו הנביא. בסדר גמור, אז אליהו הנביא יבוא ביחד עם אברהם אבינו, מה? הם לא יכולים שתיים, שתי כיסאות, בסלון זה לא בעיה. לא בעיה. חוץ מזה אנחנו מדברים הרי שסוכה שלה, המינימום שסוכה כשרה, מה הגודל שלה? שבע. שבע על שבע. נו, שבע על שבע, אתם יודעים מה זה שבע על שבע? 70 סנטימטר על 70 סנטימטר. נו, איך תכניס שם גם מושפיזין? איך ככה מושפיזין בכזה חור קטן גם מושפיזין? מה מונח כאן בעניין הזה? טוב, זו השאלה, השאלה היא לא שלי, שואלים אותה רבים, והתשובה לכך היא פשוטה. נאמר רק את יסודם של דברים, בלי לקרוא את הדברים בפנים, כי הדברים ארוכים מאוד. התשובה היא, כי החג היחיד שאנחנו יכולים להזמין את האבות הקדושים, זה רק סוכות. למה? כי בפסח הם לא יבואו אלינו, לא בגלל הבעיה של ההכשרים, אלא למה הם לא יבואו? מה פתאום שיבוא? למה שיבוא? תנסה להזמין את גדול הדור אליך הביתה, למה שיבוא אליך הביתה? מה פתאום שיבוא? אתה מדבר על אברהם אבינו יבוא אליי הביתה, מה יש לו לחפש אצלי בבית? הוא יגיד לי, אדוני, תמה, אני לא רוצה להיכנס אצלך בבית. אז מה פתאום שיכניס אותך? הפעם היחידה שאתה יכול להזמין אותו, אתה יודע מתי? אחרי יום הכיפורים שאתה נקי, אתה יכול לפתוח את הפה, להגיד, אברהם, אני מזמין אותך אליי הביתה. למה? כי אתמול ברוך השם עברנו יום כיפור, וברוך השם בסייעתא דשמיא קוים בנו, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם, וכולנו נקיים, וארבעה ימים שבין יום הכיפורים לבין סוכות, אומרים חז"ל, מה? לא מונים עבירות, אז אין לך עבירות גם ארבעה ימים האלה. אם בארבעה ימים האלה אתה נשאר נקי מיום הכיפורים, אם אתה נשאר נקי מיום הכיפורים, אז מה? ממילא אתה יכול להזמין את אברהם אבינו, כי אתה נקי, אתה יכול להזמין את אברהם אבינו. אם אתה מחכה עד פסח, בן פורת יוסף עבר כבר חצי שנה מיום כיפור, אספת לעצמך כמה עבירות על המשקל. אם יש כמה עבירות על המשקל, אומר אברהם אבינו, מה, אני אכנס אצלך הביתה? מה יש לי לחפש אצלך בבית? אומר הדברי חיים מצאנז, רק אחרי יום הכיפורים, כשעם ישראל נטהר מכל האבונות שלו, כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם, ורחץ השם צועד בנו ציון, הקדוש ברוך הוא רחץ אותנו, ועכשיו אנחנו נקיים. כשעם ישראל נקי, אפשר להזמין את אברהם אבינו, אומר, אתה יכול להיכנס אל הביתה, אני נקי, אני הולך בדרכי אבות, נשארתי נקי. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר הספר דברי חיים של הרבי מצאנז, שזאת הסיבה שאפשר להזמין אותם, כיוון שעם ישראל כבר התנקה מהאבונות שלו. אומר, אדרבה, מזמינים את האבות הקדושים שישפיעו עלינו מהמידות שלהם, כדי שנדבק במידות שלהם. אברהם זה חסד, ויצחק אבינו זה גבורה, ויעקב זה תפארת, כל אחד ישפיע עלינו מהמידות שלו, עד שנתרומם ונעלה במעלות העירה, אדרבה, בדרך האושפיזין. רבי יחזקאל מקוזמיר אמר על זה רעיון מאוד יפה. הוא אמר, הרי כשבן אדם בא ליום כיפור, הוא בעצם מכריז על פשיטת רגל. מה הוא מכריז? הוא אומר, ריבונו של עולם, תראה, אני לא יכול להחזיר לך, אני יכול להחזיר לך, תראה כמה עוונות. הוא אומר, מה? אין, אני גמור, אין לי אפשרות. יש לנו אפשרות? אמרנו בתפילה זכה, בכניסת יום הכיפורים, בדקנו את עצמנו מכף רגל ועד ראש, אין בי מתום. יש מקום בגוף שלא עברתי עבירה? אני עם כל הכיוונים, אני סגור. גמרנו, אתה מכריז על פשיטת רגל. אומר, ריבונו שלה, מה אני יכול לעשות? דגל לבן, אין לי מה לעשות. כמו שאומר, עזרא הסופר אמר, אני יכול להרים פניי אליך, אני יכול להסתכל, ריבונו שלה, אליך לפנים, מה נתת לי, כמה הטפת לי? נתת לנו טובות ושילמנו לך רעות. יש לנו פנים לבוא אל המלך. אז מה אתה מכריז? על פושט רגל. פושט רגל, אומר רבי חזקאל מקוזמיר, יכול לבוא לאנשים שהוא חייב להם כסף ולהגיד להם, רבותיי, אין מה לעשות, פשטתי רגל, בבקשה,
אני מכריז עליי פושט רגל. יכולים אותם אנשים להגיע אותו להסדר. שמע, תשלם ב-50 שנה, תשלם ב-100 שנה, תשלם. סיפר לי מישהו בערב יום כיפור, סיפור כל כך מרגש, באמת התרגשתי. היה יהודי בבני ברק, קראו לו דינין. כדאי לדעת, סיפור מעניין, מחזק מאוד. היה יהודי בבני ברק בשם דינין, התקשרו אליו מאיזה גמח. מגמח אחד התקשרו אליו ואמרו לו, תשמע, יש יהודי שלומד אצלך בכולל, איפה שאתה לומד, בכולל שלך, יש איזה יהודי אחד מבקש הלוואה, אתה מכיר אותו? אמר, כן, מכיר אותו, הוא נאמן? כן, הוא נאמן. אפשר לתת לו הלוואות? הוא אומר, כן, אפשר לתת לו הלוואות. הוא נראה אדם ישר מאוד, דגון מאוד, אפשר לתת לו הלוואות. אני לא יודע כמה הוא לקח, 10,000 דולר או משהו כזה, לקח איזה סכום, 20,000 דולר, בגמח נתנו לו. וכמובן, כעבור תקופה קצרה, התחיל הצ'קים לקפוץ. צ'ק אחד קפץ, שני קפץ, שלישי קפץ, באו אליו ואומר, מה אני אעשה? אין, אין כסף. טוב, מתקשר בעל הגמח לדינין הזה, ואומר לדינין, אתה יודע, הצ'קים האלה, זה הצ'קים של ההוא, קופצים, אחד אחרי השני, אחד עבר, וזהו. משם והלך הכל קופץ. הוא אומר, נו, אז מה אתה רוצה ממני? הוא אומר, מה זאת אומרת, אני רוצה ממך. התקשרתי אליך, שאלתי אותך, אדם אמין, אמרת לי, כן, אדם נאמן. על סמך הדיבור שלך, נתת לו הלוואה. אומר לו, אדוני, אני חתמתי? חתמתי? לא חתמתי, לא חתמתי, אל תבוא אליי בתלונות. לא חתמתי, אל דבר איתי. לא חתמתי. טוב, אין מה לעשות, לא חתם, הוא צודק. לא חתם. אמר, הבעל הגמח אמר, תשמע, תדע לך, אם מלא שהיית אומר לי שהוא אדם נאמן, אני לא מכיר אותו. אתה אמרת לי אדם נאמן, הוא אמר שהוא מכיר אותך, זאת אומרת, זה נתתי לו. נכון, לא חתמת, אני לא חולק על זה. אבל תדע לך, שאסמך דיברתך נתתי לו את הלוואה. אותו יהודי, דינין, נכנס כמדומני, הוא סיפר לי, נכנס לרב שטיינמן, שיהיה בריא, למרן, הגאון רב הרלב שטיינמן, שיהיה בריא, ואמר לו, תשמע, זה הסיפור, מה אתה אומר? אני צריך לשלם או לא? אמר לו, על פי הלכה, לא. לא חתמת, אתה לא צריך לשלם. אבל תדע לך שאדם צריך לבוא לשמיים שלא יהיה עליו שאלות. שלא יהיה שאלות. יבוא, ישאלו אותך מה, מה תגיד להם? רק אמרתי, אמרת אבל. ואמרת מילים שלך, נכון, לא חתמת, אבל אמרת. אתה צריך לבוא לשמיים נקי שלא יהיה לך טענות. אמר לו, הרב, זה סכום עתק, אני כולו מה, קצבת זקנה, מה יש לי, מה זה? 20,000 דולר, מה? מאיפה אני אוריד זה? כמה אני מקבל שם? מביטוח לאומי, אני לא יודע כמה זה קצבת זקנה, 3,000 שקל. לא יודע כמה זה, בקושי אני חי. אמר לו, שטיינמן, תשלם את זה בתשלומים. 2,400. נו, ברוך השם, 2,400. לא משנה הגיל, זה כל הזמן 2,400. זה כל השנים ל-2,400 או שזה עולה? אוקיי. בקיצור, 2,400 שקל. נו, לך תשלם עכשיו 400 שקל. גם מים, גם ארנונה, גם זה, גם זה. אומר, אני לא מסתיים, מה אני יכול לעשות? אמר לו, תשלם להם גרושים. תשלם להם 50 דולר לחודש, אבל תשלם, תשלם 200 שקל לחודש, תשלם, ייקח 30 שנה, כמה שיקח, תשלם. קיצור, אמר, קביל נא עליי, אם זה הסיפור, כאן אני מקבל לעצמי. הלך לגמח, אמר להם, רבותיי, תנו לי הוראת קבע, תוריד לי כל יום מהחשבון, כל חודש תוריד בבקשה 50 דולר. כל חודש ירד 600 דולר בשנה, בעזרת השם. רבותיי, הוא שילם את התשלום האחרון, התשלום האחרון של הגמח, באותו חודש הוא נפטר. תוך חודש הוא נפטר, סיפר לי את זה מישהו, קרוב משפחה שלו. אמר שילם, קיבל ערכת חיים, שילם 50 דולר, עד שלא גמר לשלם, לא חזר הביתה. אתה רואה, אדם משלם, מקבל את הערכה שלו. בקיצור, אדם פושט רגל, אומר, רבונו שלם, אין לי מה לעשות, אין לי כסף. באים, עושים כינוס נושים, אומרים, שמע, מה אתה יכול להחזיר? אומר, יכול להחזיר קצת, לא שם, מה שגרוש, אני אביא קצבת בזה, שלם משהו, פיין. מה ישלם? הוא חייב 500,000 דולר, יכול לשלם 100 דולר לחודש. הוא צריך להיות בן פורת יוסף עד גיל 450 מינימום. נו, הרי מה, ישלם 100 דולר לחודש, 500,000 דולר, מתי תגמור את זה? בחיים לא תגמור. אז מה בעצם אומרים אנשים, עזוב אותם, חברת, עזוב את ה-100 דולר. תהיה בריא, אומר, כל טוב, שלום על ישראל. זהו, גמר. ויתרו לו. אבל מה, הוא יישאר בלי עבודה? הוא צריך להתפרנס משהו, מה יעשה? הוא אוסף את כל המשפחה שלו, אחים, נדודים, יד אומר, רבותיי, אני לא יכול, פשטתי רגל, עם אנושים כבר הגעתי להסדר, אבל הוא אומר, אני צריך משחק חדש, אם אני לא יהיה לי כסף, מה אני אתחיל? אני צריך לעבוד במשהו, מה אתם רוצים לשלם כל חודש? תנו לי כמה לראות, אני אתחיל משחק מחדש. נו, מתגייסים כל המשפחה, זה שם 1,000 דולר, הוא שם 1,000 דולר, זה 500 דולר, 700 דולר, עצפו לו כמה לראות, מתחילים מחדר המאה, תקנה סחורה, עוד פעם שלא תיפול, פן, הכל בסדר גמור. אמר רבי חזקאל מקוזמיר,
אנחנו יוצאים מהימים הנוראים. מה אומרים לקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, אין לנו מה לשלם. מה אנחנו הולכים לשלם? מה נשלם לך? על העבירות? כמו שאמרתי, יש לנו כל כך הרבה עבירות, מה נעשה עם זה? אז אומר הקדוש ברוך הוא, בוא נגיע להסדר. מה אתה יכול? מצווה קטנה אתה יכול להגיד, תגיד ברכת המזון בכוונה, תגיד אשר יצא משהו, תראה משהו, פיין, מה הוא חושב? אז זה הוא יעשה. אבל מה עם כל החובות? מה הקדוש ברוך הוא, אני מוותר לך, מוחל לך, הכל בסדר גמור. אבל הוא צריך מסחר חדש, הוא צריך להתחיל את השנה החדשה, ממה יתחיל? אין לו כלום. אומר רבי חזקאל מקוזמיר, לכן מזמינים את כל האושפיזין, אוספים את כל הקרובי משפחה, אומרים, אברהם, תן לי חסד, אתה תן לי גבורה, אתה תן לי תפארת, אתה תן לי נצר, אתה תן לי עוד, אתה יסוד את המלכות, יהיה מה להתחיל את המסחר מחדש, אומר. לכן מזמינים את האושפיזין לביתה, אומר, למה? כדי להתחיל את המסחר מחדש. לא, ככה אומר רבי חזקאל קוזמיר, הרעיון נפלא. אנחנו רוצים ללכת לעוד נקודה אחת של אזור אליהו, שמסביר את עניין האושפיזין. ידוע לכולם שאחד הסיבות לעניין של הסיבה, בתורה כתוב בסוכות ישבו שבעת ימים, כי בסוכות הושבתי, אבל מופיע באי רצון שמופיע לפני כניסה לסוכה, מופיע כך, ובזכות צאתי מביתי החוצה, בזכות זה שאני יוצא מהבית שלי החוצה, ודרך מצוותיך ארוצה, יחשב לי זאת, כאילו הרחקתי נדוד והרף קפסני מעווני ומחטאתי תארינו. מה פירוש הדבר? אם חס וחלילה נגזר עליי עונש גלות, אם נגזר על בן אדם עונש גלות, מה נאמר כאן? ובזכות צאתי מביתי החוצה, יחשב לי זאת כאילו הרחקתי נדוד. הנה, יצא לי חובת גלות, אבל יצאתי החוצה זה גלות. איזה גלות? מה זה גלות זה? אתה הולך למרפסת זה גלות? אתה הולך לחצר זה גלות? לא, אז כן זה גלות. אתה לא נמצא באותו נוחות שאתה נמצא בבית, אתה לא נמצא באותו תנאים שאתה נמצא בבית. בבית שלך יש לך כיסא רחב, אתה ברוך השם, כיסא מתנדנד, אתה יכול לנדנד עליו כמה שאתה רוצה. אמנם בחוץ זה גם כיסא מתנדנד, אבל פחות נעים. בבית אתה יותר בטוח, שם הכיסא מתנדנד לא כל כך בטוח. ולכן הוא אומר, גם אתה יושב בדוחק, אתה יושב, כולם יושבים ככה לצדך, יושבים ככה, אתה לא תמיד יכול לאכול בצורה נורמלית, ויש לך שולחן כזה ארוך, יושבים שם 4-5 אנשים בתוך סוכה, כל אחד יושב, אתה באמת מרגיש גלות. אמנם זה לא כזה גלות נורא, אבל הרגשה של גלות. אומר האזור אליהו דבר נפלא, מה זה קשור לאושפיזין? לכן אנחנו מזמינים את האושפיזין בגלל הגלות. למה? אומר האזור אליהו, מובא בארי הקדוש, שפעם נכנס אליו רב שמואל דיוזידה, הוא היה אברך צעיר, נכנס אל הארי הקדוש, הוא נכנס אל הארי הקדוש, הארים קם מלוא קומתו בפניו. היה שם רב חיים ויטל, רב חיים ויטל שאל את הארי הקדוש, מה קמת לכבוד האברך הזה? מה? אמר לו, לא קמתי לכבודו, קמתי לכבוד התנה, התנה רבי פנחס בן יאיר, שבא איתו ביחד, אז קמתי לכבוד התנה, נכנס איתו תנה. מה, אתה נכנס התנה? אומר לו, כן. אמר לו, איך יכול להיות שאיתו אברך צעיר נכנס התנה? אמר, כנראה הוא נדבק באיזה מצווה שהיה עוסק בה רבי פנחס בן יאיר, כשאחד מקיים מצווה שעוסק בתנה מסוים, או איזה גדול הדור עסק בה, אז כשהוא עושה את המצווה הזאת, מתעברת בו נשמתו של אותו אדם גדול ומלווה אותו. רב חיים ויטל מאוד התפלא, ורץ אחרי רב שמואל דיוזידה, ואמר לו, כבוד הרב, תרשה לשאול אותך שאלה, איזה מצווה עשית היום? עשית היום איזה מצווה מיוחדת? אמר לו, כן, עשיתי, במקרה היום נפל לי טוב. מה הוא אומר? שהלכתי לבית הכנסת, שמעתי צעקות מאיזה בית, ונכנסתי לראות מה הצעקות, התברר לי שהיו שם גנבים, הפשיטו את כולם, וכולם בלי בגדים. כולם היו בלי בגדים, הפשיטו את כולם, פעם שוד. היה בגדים, אנשים לא היו בגדים, עשה שוד, הפשיטו את כולם. הלכתי, גייסתי כסף, והלבשתי אותם, ושחילסתי אותם, ועשיתי כל מה שצריך כדי שיחזרו למצבה. אומר לו, אז עסקת בעניינים שעסק בהם רבי פנחס בן יאיר, פדיון שבויים וכדומה, עסקת באותו דבר, לכן התעברה בו נשמת רבי פנחס בן יאיר. אומר הספר אזור אליהו, דבר נפלא ביותר. אנחנו יוצאים לגלות החוצה, אז אנחנו מזמינים את כל שבעת האושפיזין. למה? כי שבעת האושפיזין כולם עברו גלות. איפה הם עברו גלות? אברהם אבינו לך לך מארצך, יצחק אבינו הלך לגרר, יעקב אבינו ברח מעשיו ללבן, משה רבינו ברח מפרו למדיין, אהרון הכהן אומר הלך אל משה רבינו המדברה, אז הוא גם אמנם זה לא כזה מין גלות, אבל עצם זה שהוא יצא מביתו למדבר, זה גם כן נחשב איזשהו מין של גלות. דבר נוסף הוא אומר, יש לך עוד נקודה אחת, שר כוח, יש לך עוד כאן דבר נקודה נוספת, הוא אומר, יש לך את יוסף הצדיק שהגיע למצרים מפני אחיו, אחיו ברחו, רדפו אחריו והוא הגיע למצרים, ודוד המלך שברח מפני שאול ומפני אבשלום. אז יוצא שכל אלה האנשים שגלו, באותו רגע שזה אנשים של גלו ואתה יוצא החוצה לגלות, אז אתה מתחבר איתם ביחד באותו מהות. טוב,
עד כאן הבאנו קצת פרפראות מסביב לעניין הזה של האושפיזין. אני רוצה ברשותכם ללכת קצת יותר לעומק. אני לא יודע כמה אנחנו נספיק היום, אבל בכל אופן קצת נתחיל היום. כשראיתי את דברי הזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש הרי פותח ואומר שהאושפיזין זה אברהם וחמישה צדיקיה. רבי אבא מוסיף עוד לדוד המלך. אילו היו שואלים אותנו מי הראשון לאושפיזין, בטוח שאף אחד מאיתנו לא היה בוחר את אברהם אבינו. למה? אלא אם כן אתה הולך לפי הסדר, אז אברהם הוא ראשון. אבל אתה יודע שזה לא הולך לפי הסדר. למה? כי אם זה היה הולך לפי הסדר, אז היה מופיע אחרי יעקב אבינו, היה מופיע יוסף. יוסף לא נמצא שם. לפחות לפי נוסח של ספרד. נוסח ספרד מופיע אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד. זה הסדר של האושפיזין. למה? כי זה מסודר לפי הספירות. והספירה השישית היא ספירת היסוד, היא כנגד יוסף הצדיק. אבל אברהם אבינו, בא אברהם וחמישה אושפיזינים. מי אברהם? למה אברהם? אם היה שואל אותי הזוהר, והוא לא שאל אותי, הוא פתח במה? פתח באברהם אבינו. הייתי אומר, היה מגיע אהרון וחמישה אושפיזינים. למה אהרון? בגלל שכל חג הסוכות בנוי על אהרון. למה? גמרא במסכת תענית, דף ט' אומרת הגמרא, שלושה פרנסים טובים העמיד הקדוש ברוך הוא לישראל, ועל ידם נתן שלוש מתנות טובות. נתן, אומרים חז"ל, המן בזכותו של משה, הבאר בזכותה של מרים, והעננים בזכותה של אהרון הכהן. יוצא שהעננים באים בזכותו של אהרון הכהן. אמרנו קודם, למה אנחנו יושבים בסוכה? מה הסיבה שאנחנו יושבים בסוכה? זכר לענני כבוד. אז בזכות מי יש לנו סוכה? בזכות אהרון הכהן. אז מה אתה אומר באושפיזין? מגיע אברהם, קודם כל תתת כבוד לאהרון הכהן. כי אלמלא אהרון הכהן לא היה לנו ענני כבוד. אם לנו הכבוד שמקיבים אותנו, אז מה יסובבנו יבוננו? מה יסובבנו? יקיף אותם ענני כבוד. בזכות מי? בזכות אהרון הכהן. אז מה אתה אומר? אברהם וחמישה צדיקיה. תגיד אהרון וחמישה צדיקיה. אתה מדבר על אהרון הכהן, בזכותו באו ענני כבוד. לא רק שבזכותו באו ענני כבוד, ידוע מה ששואל הגאון מווילנה, למה יושבים בסוכה ביום ט"ו בחודש תשרי? שאלה שכבר שואלים ראשונים ואחרונים. למה לא יושבים בסוכה ביום יציאת מצרים, שישבו בסוכה ויאכלו את המרור שיאכלו בתוך הסוכה, את הכורך יעשו בסוכה, בדיוק כמו שיצאו במצרים, יקיף אותם ענני כבוד, שיאכלו את המצה בסוכה, כי אם זה סוכה קטנה יש בעיה עם המסובין שלא תיפול החוצה מהמרפסת. אבל בכל אופן, תיזהר, פוס את הצד. למה יושבים בסוכה בתתווה בחודש תשרי? שאלת הגאון מווילנה, והגאון מווילנה אומר תשובה נפלאה. לא רק זה, יש על זה רמו, יש על זה הרבה תירוצים. ניקח את התשובה של הגאון. אומר הגאון מווילנה, התשובה מאוד פשוטה. דע לך שביום שעם ישראל עשה את העגל בתאריך ט"ו בחודש תשרי, סליחה, 17 בתמוז, העננים הסתלקו. למה העננים הסתלקו? בגלל שכל מה שהעננים היה בזכותו של אהרון, והיות ואהרון עשה את העגל, אז הקדוש ברוך הוא סילק את ענני הכבוד שהיו בזכותו של אהרון, ולכן כבר לא היה ענני כבוד. ענני כבוד לא היו ממתי עד מתי? אומר הגאון מווילנה, היום י' בחודש תשרי חזר משה רבינו מן השמיים ביום הכיפורים ושתי לוחות העדות בידו, וביום י' בתשרי אסף אותה משה רבינו, שנאמר ויקל משה את כל עדת ישראל. כותב רש"י בתחילת פרשת ויקל, ויקל משה למחרת יום הכיפורים היה, היום יום ראשון, היה יום הראשון אחרי יום הכיפורים, י' בתשרי. אמר להם, רבותיי, הקדוש ברוך הוא מוכן לסלוח על חטא העגל ומוכן להחזיר את שכינתו בתנאי שנעשה משכן להשראת השכינה. מצווה אותם משה רבינו להביא תרומות. מה להביא? וזאת התרומה שתיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת, חלת וארגמן, תולעת שני, כל החמישה עשר פריטים שמנויים בפרשת תרומה. אומרים חז"ל, עם ישראל היה כל כך להוט לתרום, שבשני ימים אספו את כל התרומות למלאכת המשכן, שנאמר הם הביאו לעבוד נדבה בבוקר בבוקר, בשני בקרים הביאו את כל התרומות למלאכת המשכן. איזה תאריכים? י"ב וי"ג בחודש תשרי. ביום י"ד העביר משה רבינו קרוז במחנה לא להביא יותר תרומות למלאכת המשכן, והמלאכה הייתה דיים ויותר, יש רזרבות, לא להביא תרומות למלאכת המשכן. לא הביאו תרומות למלאכת המשכן, וביום ט"ו בחודש תשרי, אומר הגאון מווילנה, מסר משה רבינו לאומנים לעסוק במלאכת המשכן, לאומני הזהב הוא נתן זהב, לאומנים האלה הוא נתן כסף, לזה נחושת, זה תכלת וארגמן, מסר לכולם, וכולם התחילו לעבוד. כולם התחילו לעבוד מלאכת המשכן, וביום שהתחילו לעסוק את המשכן, אומר הגאון מווילנה, חזרו ענני הכבוד. יוצא שהעננים הסתלקו כשעשו את העגל, ושעשו את המשכן חזרו ענני הכבוד. מתי זה היה? בט"ו בחודש תשרי. אם ככה יוצא שהכל סובב מסביב לאהרון הכהן, על זה סובב כל הציר של העבודה הזאת. אם הכל סובב מסביב לציר הזה, אז למה הזוהר הקדוש פותח
בדבר הראשון, מי זה האושפיזין? אברהם וחמישה צדיקי הימי. אם הגאון, אם משום מה, רצה הזוהר הקדוש לפתוח באחד מהאבות הקדושים, אני לא הייתי פותח באברהם אבינו. למה? כי השני שקשור לחג הסוכות, חוץ מאהרון הכהן, מי הוא? כותב הטור, שמי שקשור לחג הסוכות הוא יעקב אבינו. למה? כותב הטור, אמר לי אחי, כך מביא הטור, אמר לי אחי, שלושת הרגלים כנגד שלושת האבות, 12 חודשים כנגד 12 שבטים. שלושת הרגלים כנגד שלושת האבות, פסח כנגד אברהם, שנאמר לושי ועשי עוגות ופסח היה, ויש לנו שבועות כנגד יצחק, יעקב אבינו, יצחק אבינו, בשעה שאברהם הקריב את העיל תחת בנו, לקח הקדוש ברוך הוא שני הקרניים, בקרן השמאלית הוא תקע במעמד הר סיני, והקרן הימנית שהיא גדולה ממנה, עתיד הקדוש ברוך הוא לתקוע בה, דיברנו בתחיית המתים, בעזרת השם שיבוא משיח צדקנו. אז הקדוש ברוך הוא לקח את הקרן ותקע בה, אם ככה יוצא ששבועות כנגד יצחק אבינו. אומר הטור, וחג הסוכות כנגד יעקב, כתוב במפורש, ויעקב נשא סוכות האבאי ולא בית, ולמקנה הוא עשה סוכות, אז אין לך אבא מהאבות הקדושים שמחובר לחג הסוכות, בדיוק כמו שיעקב אבינו. אז אם הזוהר הקדוש רוצה לפתוח באחד מהאבות, היה צריך לומר שהאושפיזין זה יעקב, וכל צדיקה ימי, הסוכות שייך לו, ויעקב נשא סוכות האבאי ולא בית. ואם אתה רואה שפתח הזוהר באברהם אבינו, משמע זה לא רק בגלל הסדר הכרונולוגי שאברהם אבינו הראשון, בגלל שיש חיבור לאברהם אבינו עם חג הסוכות, והשאלה איפה אברהם מתחבר לסוכות. הדבר ראשון מצאתי בספר זאב יטרף, במערכות שלו על חג הסוכות, הוא מביא דברי חז"ל על פסוק שמופיע בנובי, בישעיה, והוא מביא מה שחז"ל מביאים פסוק שמופיע בפרשס אמור לגבי סוכה, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. שואל הספר זאב יטרף, מה זה האזרח? מה זה הכינוי הזה אזרח? מי זה? למי קונים אזרח? למה התורה לא כותבת, ובני ישראל ישבו בסוכות, כל האזרח בישראל? תכתוב, וכל בני ישראל ישבו בסוכות, וכל ישראל, מה זה האזרח בישראל? תכתוב, מה זה האזרח? אומר הספר זאב יטרף, הגמרא במסכת בבא בסרא, בדף ט"ו, מביאה פסוק בתהילים במזמור נ"ט, משכיל איתן האזרחי. מי זה משכיל איתן האזרחי? אומרת הגמרא, אמר רב, איתן האזרחי זהו אברהם. אברהם נקרא איתן האזרחי. כתיב הכה איתן האזרחי, וכתיב התם בנביא בספר ישעיהו, מהאיר ממזרח צדק. אברהם אבינו האיר ממזרח צדק. אז אם ככה, היות והוא הזריח ממזרח, קוראים לו אזרחי, הוא הזריח מצד מזרח. עד כאן דברי הגמרא. שואל הספר זאב יטרף, שאלה יפהפייה. אם הכוונה שהוא הזריח ממזרח, אז לא צריך לקרוא לו אזרחי, צריך לקרוא לו מזרחי. זה השם שלו, לא אזרחי, אלא מזרחי. למה? כי אם אתה אומר שהכוונה שהוא עיר ממזרח, אז איך צריך לקרוא לו? מזרחי, הוא בא מצד מזרח. אם אתה אומר משכיל איתן האזרחי, למה? כי עיר ממזרח צדק, אם הכוונה הזריח ממזרח צדק, אז לא צריך להיות כתוב לו אזרחי, אלא מזרחי, זה מה שהוא שואל, שאלה יפהפייה. מה, מה? הוא ודאי שהיה בספרדי, לא? הוא בא מארם נהריים, לא? רבותיי, אני רוצה בעזרת השם להתחיל לבאר את הדברים, וננסה בסייעתא דשמיא עד כמה שידנו משגת בזמן הקצר. היה אפשר לדבר על זה בעוד שיעור בעזרת השם, אבל אין לנו את הזמן, לפחות את הליבה של הדברים נוכל לקבל. אנחנו מתחילים בעזרת השם אוטוטוט, חומש בראשית, בסייעתא דשמיא. פרשת וירא, אברהם אבינו מכניס הביתה שלוש מלאכים. שלושה מלאכים באים לביתו של אברהם אבינו, כחום היום, בחוץ היה חמסין, חז"ל אומרים בגמרא מסכת במציע, במדרשים, הקדוש ברוך הוא הוציא חמה מנרתיקה, הוציא שמש מהנרתיק, כדי שלא יבואו אורחים לאברהם אבינו. והקדוש ברוך הוא רואה כמה אברהם אבינו מצטער, אז במקום להכניס את החמה חזרה לנרתיק, ואז יהיה בחזרה כמויות אנשים, הקדוש ברוך הוא השאיר את החמסין, והביא לו שלושה אורחים. מי האורחים? מלאכים, באים לביתו של אברהם אבינו. מי אלה המלאכים? אז רש"י כותב שהם היו שלושה שנראו כמו ערבים, כך כותב רש"י, ערבים. בגמרא כתוב, אחד קוראים לו מיכאל, אחד קוראים לו רפאל, ואחד קוראים לו גבריאל. אחד בא לבשר לשרה, אחד בא לרפא את אברהם, רפאל לרפא את אברהם, מיכאל לבשר את שרה, גבריאל בא להפוך את סדום. נו, שלושה מלאכים. במדרש רבה, שם במקום,
בראשית רבה פרשה ממחת, אומרים חז"ל, אמר רב לוי, אחד נדמה לו בדמות צדקי, אחד נדמה לו בדמות נוותי, ואחד בדמות ערבי. לא הייתה להם תלבושת אחידה, כל אחד בא בצורה אחרת. אחד בא בצורה של רב חובל, נוותי, אחד בא מוכר צדקי, אחד בא בצורה של אופה, היה לו כובע כזה של רוסם כזה, כובע גדול כזה, שמו קמח, כובע לבן, ואחד בא כמות ערבי עם כפייה. קיצר הבא הוא שלושה, כל אחד בלבוש אחר. כל אחד קורא את זה, שואל את עצמך, מה זה, מה? הם לא יכולים לבוא בתלבושת אחידה, מה? זה בא קונדיטור, מה? זה נראה כזה מין פורים כזה. כל אחד בא תלבושת אחרת, מה? ואם יבוא בתלבושת אחידה, מה הבעיה? שאלת הספר זרע ברך, רבי ברוך ברכיה שפירא, תלמידו של המגלה המוקס, בפרשת ואירא שואל את השאלה הזאת. והוא עונה תשובה. התשובה שלו מבוססת על דברי גמרא במסכת, התמרה מבוססת על דברי גמרא מסכת סנהדרין. אומרת הגמרא, בשעה שהקדוש ברוך הוא נועץ עם מלאכי השרת האם לברוא את האדם, נחלקו מלאכי השרת, אומרים חז"ל, לכיתות כיתות, חבורות חבורות. זה מדרש שמופיע בבראשית רבה. בגמרא כתוב שהיו שלושה כיתות של מלאכים. הכת הראשונה אמרו, בשביל מה אתה בורא את הבן אדם? והקדוש ברוך הוא שרף אותם. הכת השנייה אמרו, מה אתה בורא? שרף אותם. שאלה כת שלישית, הכת השלישית אמרו, ראשונים שאמרו לך, מה עזר להם? אמרו לך, מתו, ריבונו של עולם, תעשה מה שאתה רוצה. מה בכל אופן אמרו לו המלאכים? אומרת הגמרא שהמלאכים אמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בשביל מה אתה בורא בני אדם? מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, הם יחטאו לפניך, בשביל מה אתה צריך? מה אנוש? תסתכל מה עתיד להיות בדור אנוש, תראה מה הם יכולים לעשות להחריב את העולם, בשביל מה אתה בורא אותם? אמר להם הקדוש ברוך הוא תשובה. מה התשובה שהוא אמר להם? ועד זקנה אני הוא, ועד צבע אני אסבול. מה זה ועד זקנה אני הוא, ועד צבע אני אסבול? מה התשובה של הקדוש ברוך הוא? אומר המהרש"א, אמר להם הקדוש ברוך הוא, הטענה שלכם נכונה, הטענה שלכם אמת לאמיתה, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, האדם עתיד לחטוא, וחבל לברוא אותו, בשביל מה יחטא ויפגע בי. אבל כל זה רלוונטי עד מתי שיהיה ועד זקנה. מתי יהיה עד זקנה? כשאני אתגלה לעולם כולו, כשאני נראה זקן מלא רחמים. מתי זה היה? מתי הקדוש ברוך הוא נגלה כזקן מלא רחמים? הלו? בים הוא לא נראה כזקן מלא רחמים. איפה אני נראה כזקן מלא רחמים? מעמד הר סיני. בים סוף הוא היה נראה כאיש מלחמה, כאן נראה כזקן מלא רחמים. אמר הקדוש ברוך הוא, כשאני ראה לעולם כזקן מלא רחמים, מה יהיה? אז אני אתן תורה. כשאני אתן תורה, כבר לא יהיה מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. כרגע אין להם תורה, עם מה להילחם כנגד היצר הרע. בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. יהיה להם תורה, לא יחטאו. הקדוש ברוך הוא רצה לתת תורה לדורו של נוח, רק נוח לא רצה לקבל תורה. ויאמרו לכל סור ממנו, ודעת רכך לא חפצנו, לא רצו לקבל תורה. אמר הקדוש ברוך הוא, ועד זקנה אני הוא. הטענה שלכם נכונה. עד מתי? עד שיבוא הזקן. שיבוא הזקן זה הקדוש ברוך הוא. אני אתגלה כזקן מלא רחמים. אתן לעם ישראל תורה, יהיה להם תורה, יוכלו להתגבר על היצר הרע. טוב, עד כאן דברי מהרש"א. אומר הספר זרע ברך, עד זקנה אני הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, תמתינו עד שיברא האדם שעליו יאמר פעם הראשונה שהוא זקן. מתי נאמר פעם ראשונה על בן אדם שהוא זקן? אברהם אבינו, ואברהם זקן בא בימים. אף על פי שמתושלח היה, והיו אנשים שחיו הרבה זמן, לא נאמר בהם זקנה. הראשון שטבע זקנה, מי זה היה? אברהם אבינו. אמר ריבונו של עולם, לא ייתכן, אדם עם שיער שחור כולו, ככה עם שיער שחור, מת בגיל 120, אף אחד לא יודע איך הוא נראה, מה הוא נראה. ועוד אבא ובן נראים שניהם עם שערות שחורות, אומר המדרש, ואבא נותן סתירה לבן, אתה לא יודע אם הבן נתן לאבא או אבא נתן לבן, הם נראים כאותו דבר. אז רימו שתעשה טובה, שיראה זקן, שערות לבנות, שיהיה משהו, שיראה מי הזקן, מי הצעיר. אמר הקדוש ברוך הוא, דבר טוב ביקשת וממך אני מתחיל. אתה הראשון שנאמר ואברהם זקן בא בימים. אומר הספר זרע ברך, אמר להם הקדוש ברוך הוא, ואז זקנה אני הוא. תחכו עד שיגיע הזקן הראשון, ואז תבינו למה אני בראתי את העולם. מי זה הזקן? שאלה יפהפייה, שואלים את זה המפרשים, איך הקדוש ברוך הוא לא ידע את זה, שאלה נפלאה, תסתכל במפרשים שם במדרש. המדרש אומר את זה על יעקב ועל כל עוד 10 אנשים שביקשו דברים, והקדוש ברוך הוא נתן להם בעקבות הבקשה שלהם. בכל אופן, אלה הדברים שמביאו אותנו רבותינו, ועד זקנה אני, הוא אמר הקדוש ברוך הוא, עד מתי שיבוא הזקן הראשון, שנאמר בו ואברהם זקן בא בימים, הטענה שלכם נכונה. מי הזקן? אברהם אבינו. אומר הספר זרע ברך, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל מי?
הדמות שהייתה מול העיניים שלו היה אברהם אבינו. מאיפה אנחנו יודעים? חז"ל מפורש, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם, אל תקרי בהיברעם אלא באברהם. יוצא שכל מטרת העולם הזה היה, כשהקדוש ברוך הוא ברא אותו, תולדות השמיים והארץ, מה עמד מול הפנים שלו? מול הפנים שלו עמדה דמות אחת, מי? אברהם אבינו, זה עמד לו מול העיניים. יוצא שהדמות המרכזית שהייתה לאברהם אבינו, לקדוש ברוך הוא מול העיניים היה אברהם אבינו. אמר הקדוש ברוך הוא, אל תדאגו, מה אתם אומרים, האנוש כתזכרנו, בן אדם כפקדנו, תדאגו, יבוא האדם הזה שנאמר בו זקן, ואז זקנה אני הוא, יבוא הזקן, ממילא, תראו שהכל יסתדר. אומר הספר זרע ברך, על פי זה תבין טוב מאוד. המלאכים שכתרגו על בריאת האדם, אמרו, מה האנוש כתזכרנו, בן אדם כפקדנו, מה אמר הקדוש ברוך הוא, תמתינו שיגיע הזקן, הגיע הזקן. הזקן הזה בשלישי למילה, הגיע הזקן, הנה הוא נמצא כאן. אומר הקדוש ברוך הוא למלאכים, בואו, בואו, הלו, בואו, שלושה מלאכים. מי הם המלאכים? אומר הספר זרע ברך, שלושת המלאכים האלה הם הממונים על העולם. אחד ממונה, תוספות במסכת פסחים אומר, שהעולם מחולק לשלושה חלקים, לא חלקים סימטריים. אומר תוספות, אחד זה ים, אחד זה יבשה, מקום יישוב בני אדם, ואחד זה מדבר. זה לא חלקים סימטריים, כי הים, לפי מה שידוע היום, כמדימני הוא 70% מהעולם זה מים היום. נו, אז כיום יודעים כבר את הנתונים. אומר תוספות, העולם מחולק לשלושה חלקים, שליש ים, שליש מקום יישוב בני אדם ושליש מדבר. ואלה המלאכים המחזיקים את העולם, למה? כי כל מלאך, אומר תוספות, מחזיק שליש עולם. מאיפה אנחנו יודעים? אומרים חז"ל במדרש, אומרים חז"ל, וגביעתו כתרשיש, תרשיש שתרי שיש, אומר המדרש, שני שישיות, שתי שישיות, כמה זה? שליש. אז אם ככה כל מלאך יכול להחזיק שליש עולם, אז המלאך הזה שבא בצורה של רב חובל הוא הממונה על הים, המלאך שבא בצורה של ערבי ממונה על מה? על המדבר, המלאך שבא בצורה של אופה על מה הוא ממונה? על עיני, הוא ממונה על הקונדיטוריות, איפה שיש מסעדות, איפה שיש אוכל, שם הוא ממונה. יוצא שכל שלושת המלאכים האלה מחזיקים את העולם. הביא הקדוש ברוך הוא שלושת המלאכים ואומר, בואו, בואו, אתם אמרתם האנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו, בשביל מה בראתי את האדם? בואו, בואו, אני אראה לכם בשביל מה בראתי. אתם רואים אותו? הנה, בואו אליו הביתה. בחוץ 60 מעלות חום. בחוץ אף אחד זבובים אין ברחוב. אף אחד לא, אליעזר יוצא לחפש, אומר, אברהם, אין בן אדם. אומר, אני לא מאמין לך. אומר, איך יש בן אדם? מי שיוציא אצבע נשרף. מי? איזה בן אדם יש ברחוב? ואברהם הוביל לו, יוצא לבד לחפש אורחים, אמר, כשבוך הוא ככה, נשלח לך מלאכים. אומר הקדוש ברוך הוא למלאכים, נו עכשיו אתם מבינים בשביל מה בראתי את העולם, אתם מבינים? הנה בשבילו בחרת בראתי את העולם. כל בריאת העולם מסביב לאדם הזה. אנחנו אומרים את זה כל יום, אומר הזוהר. איפה בויברך דוד, פסוקים מספר נחמיה. אתה הוא השם לבדך, אתה עשית את השמיים, ושמי השמיים, הארץ וכל אשר עלי, ימים וכל אשר בהם, ואתה מחיה את כולם, וצבא השמיים לך משתחווים, אתה השם אלוקים אשר בחרת באברהם ועוצתו מורכזים. איך זה מתחבר? אומר הזוהר, הוא ברא את השמיים, שמי השמיים, הארץ וכל אשר עלי, ימים וכל אשר בהם, למה? כי אתה השם אלוקים, בחרת באברהם. כל זה הוא ברא בשביל אחד, בשביל אברהם אבינו, בשביל זה ברא את כל העולם כולו. בשלישי למילה, אברהם אבינו יושב, מצטער, אומר הקדוש ברוך הוא, מה? נביא לו אורחים. במקום תלך לקופת חולים, תיקח פתק, אתה חולה, ייתנו לך חופש שבועיים מכפר המכבייה, ניתוח, ייתנו לך 99, אתה מקבל מיד חופש כפר המכבייה שבועיים. מה אברהם אבינו? מחפש, מצטער, נוסף, תביא אורחים. מצטער, רוצה אורחים. אומר הקדוש ברוך הוא למלאכים, נו, ראיתם פעם יצור כזה? ראיתם יצור כזה? בשביל זה בראתי את העולם. הביא הקדוש ברוך הוא שלושה מלאכים הממונים על העולם שכתרגו מהאנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו, תראו, בשבילהם בראתי את העולם. עד כאן דברי הספר זרע ברך. רבותיי, דבר נפלא. מתי היה אירוח המלאכים בביתו של אברהם אבינו? כותב רש"י שזה היה בפסח. מאיפה יודעים שזה היה בפסח? לושי ועשי עוגות. מעוגות זה לא ראה שזה היה פסח. יכול להיות שזה היה ט"ו בשבט. מי אמר שזה היה פסח? עוגות עושים גם בפורים. לא כתוב מצות, כתוב לושי ועשי עוגות. אצל לוט כתוב. כשהם עזבו את הבית של אברהם אבינו, מה כתוב? ומצות עפה ויוכלו. שם כתוב בדיוק מצות עפה. שם כתוב פורש מצות. הגם שגם עוגות, הכוונה שעם ישראל יצא ממצרים, הוציאו עוגות מצות, כי לא חמץ, אז המילה עוגות מופיע כבר של אושי ועשי עוגות. עוגות גם כן הכוונה למצה. טוב, אז זה פסח היה. אומר רש"י פסח היה. אומר השפתי חכמים שם בפרשת ואירו, מאיפה אתה יודע שפסח היה?
הוא אומר השפתי חכומי, בפרשת בוי כתוב, הוא מושב בני ישראל אשר ישבו במצרים 30 שנה ו-400 שנה. ממתי מחשבים את זה? הוא אומר השי, 400 שנה ממתי? מלידת יצחק. למה? כי לידת יצחק נאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, מתי יתחיל הגלות? ידוע תדע כי גר יהיה זרחה. ברגע שנולד יצחק אבינו מתחיל הגלות. כמה זמן עבר מלידת יצחק עד יציאת מצרים? 400 שנה. אומר רש"י, יצאו ממצרים בפסח, ממילא נולדו, נולדו, גם נולד בפסח. אומר השפתי חכמים, מן ערך הראיה שזה היה בפסח. פיין, הכל מסודר. אז זה היה בפסח, יש לנו כאן פשט נפלא. אבל מה נעשה? שהגמרא במסכת ראש השנה, בדף י' א', אומרת שהאירוח של האורחים לא היה בפסח. יצחק נולד בפסח, אבל אברהם אבינו אירח את המלאכים מתי? מתי? בדיוק. מתי? סוכות. כך אומרת הגמרא. גמרא במסכת ראש השנה בדף י' א', אומרת הגמרא, בסוכות היה. נו, שואלת הגמרא, אם זה בסוכות, אז איך המלאך אומר שוב ושוב אליך כעת חיה? כולם יודעים שיצחק אבינו נולד בפסח. אם הוא נולד בפסח, אז איך אתה יכול להגיד שהמלאכים יתארחו בביתו בסוכות? כמה זמן יש מסוכות עד פסח? חצי שנה בדיוק. חצי שנה, בחצי שנה יכול להיוולד ילד. יכול למות, זה נפל. איך יכול להיוולד? אומרת הגמרא, לא קשי. אתה יודע מתי זה היה? היה שנה מעוברת. אז היה שני הדרים. אם היה שני הדרים, היא התעברה בסוכות וילדה בפסח. בן כמה הוא היה? 7 חודשים, אז בסדר גמור, הכל בסדר גמור. שוב ושוב אליך, כעת חיה, שוב אצלך בעזרת השם בחג הבא. מתי זה היה? בסוכות. פיין ברוך השם, אז זה היה בחג הסוכות, נפלא ביותר. רבותיי, אם זה היה בחג הסוכות, יוצא על פי זה שאברהם אבינו אירח את המלאכים בבית שלו בחג הסוכות. אז בואו נקרא ברשותכם מדרש. מדרש רבה, בראשית רבה, פרשה ממחת. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה אמרת יוקחנה מעט מים, חייך שאני פורה לבניך במדבר, ביישוב ולעתיד לבוא. עדה עוד הכתיב, אז ישיר ישראל את השירה הזאת, עלי באר אנולה, הרי במדבר, בארץ כנען מניין, שנאמר ארץ נחלי מים, עיינות ותהומות יוצאים בביקר ובר, ולעתיד לבוא, ביום ההוא יצאו מים חיים ירושלים. אתה אמרת ורחצו רגליכם, חייך שאני פורע לבניך במדבר, ביישוב ולעתיד לבוא. במדבר מניין שנאמר ורחצך במים. ביישוב מניין שנאמר רחצו היזקו, ולעתיד לבוא אם רחץ השם צועד בנות ציון. הגענו לנקודה. אתה אמרת ישענו תחת העץ, חייך שאני פורע לבניך. פרש ענן למסך, זה במדבר. מה זה פרש ענן למסך? ענני הכבוד. הרי במדבר, בארץ מניין, בסוכות תשבו 7 ימים, ולעתיד לבוא שנאמר וסוכה תהיה לצל יומה מחורב. פירוש הדבר, בזכות מה זכינו למצוות הסוכה? בגלל שאברהם אבינו אירח את המלאכים בחג הסוכות, איפה הוא הושיב אותם? וישענו תחת העץ. מה זה ישענו תחת העץ? הושיב אותם בסוכה. הושיב אותם בסוכה, ממילא יוצא שהכנסת אורחים של אברהם אבינו, שירח את 3 המלאכים, מתי זה היה? בסוכות. אז הראשון שבנה סוכה, מי היה? אברהם אבינו. יוצא שאברהם אבינו, מה? מה זה? לא, זה לא מסתדר עם לוט. אם ככה רבותיי, אברהם אבינו ירח אותם בסוכה, ירח אותם בסוכה שלו, ונאמר ישענו תחת העץ. ואותו דבר מופיע במדרש רבה, פרשה י' ד' במדבור רבו, באברהם כתיב ישענו תחת העץ, שעשה להם סוכה, ועשה הקדוש ברוך הוא סוכות לבניו ביציאת מצרים, שנאמר כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציא אותם ארץ מצרים. פירוש הדבר, שמה שזכינו לסוכה בזכות מה? זכינו לסוכה בזכות אברהם אבינו שהכניס את המלאכים לביתו. עד כאן, יש לנו כאן פשט נפלא ביותר. רבותיי, שואל הספר טעם הדקרא לגאון מרן הגאון רבי חיים קנבסקי, שאלה מאוד יפה, אז למה אברהם לא ישב בסוכה אם זה היה סוכות? איפה אברהם ישב? פתח אוהל. אומר, למה הוא לא נכנס לסוכה? אם זה סוכות, שיכנס לסוכה. שואל רבי חיים קנבסקי בספר שלו, מה התשובה שהוא עונה? זה היה בשלישי למילה, וחז"ל אומרים בגמרא מסכת סוכה, מצטער פטור מן הסוכה, היה לו שם חם בסוכה, אז הוא ישב פתח אוהל, לכן ישב שם. אומר רב חיים קנייבסקי, אבל ברגע שבאו האורחים, האורחים כבר אין פטור של מצטער פטור מן האורחים.
כל זמן שהוא בברית מילד, יש שם מסתער פטור מן הסוכה, אבל כשמגיעים אורחים אין פטור, אז הוא הכניס אותם לתוך הסוכה. אותו סיפור היה עם רב חיים אויזר גרוזנסקי, הוא כותב בעל מחבר ספר אחיעזר, הגיע אליו אורח דגול, אמר לו, אדוני, אני מסתער מאוד, אבל הייתי יורד איתך לשבת בסוכה, אבל אני לא יכול, אני מאוד מקורר. והמסתער פטור מן הסוכה, מאוד מזיק לי הקור הזה. אבל אומר, כבודו ירד לסוכה, יביאו לכבודו, יטפלו בו במלוא הכבוד, ואחרי זה יעלה למעלה. אחרי 5 דקות שהאורח ירד למטה והתחיל לתת לו לאכול, רב חיים אויזר ירד למעיל, מקורבל, עם כובע, כולו סגור ככה. אמר לו, אורח, מה, בשביל מה ירדת? אמר לו, כתוב בגמרא שמסתער פטור מן הסוכה, אבל לא כתוב, מסתער פטור מן האורחים. אורחים אני חייב, גם אם אני מצונן, אז זה לא נוגע. סוכה אני פטור, זה לא, ירד למטה. אותו דבר מה שמצאנו אצל אברהם אבינו. יוצא רבותיי, שאברהם אבינו הראשון שערך את האורחים שלו בחג הסוכות. אז מאיפה יש לנו חג הסוכות? אומרים חז"ל, אתה יודע מאיפה יש לנו חג הסוכות? חג הסוכות יש לנו מאברהם אבינו, המייסד של חג הסוכות. למה? הוא אמר, הישענו תחת העץ, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת, הישענו תחת העץ, מה הוא ייתן לך? אומרים חז"ל, פרס ענן למסך, כל מה שקיבלנו את העננים בזכותו של אהרון, בזכות מי זה התחיל? בזכותו של אברהם אבינו, הוא המייסד של סוכה. אהרון הגיע אחר כך, אז יוצא שכל המייסד של סוכה הוא אברהם אבינו. אם אלה הדברים, נוכל להבין מה שאמר הגאון מווילנה. הגאון מווילנה ישב בסוכה, ישב בסוכה בחג הסוכות, ושאל את האורחים הרבים שישבו בסוכה, באו לשמוח בשמחת החג בסוכתו של הגאון מווילנה. אמר להם הגאון מווילנה, כתוב במדרש, שאברהם אבינו ישב בסוכה. מניין שישב אברהם בסוכה, אומר המדרש, שנאמר, והשם ברך את אברהם בכל. מכאן שישב אברהם בסוכה. אמר להם הגאון מווילנה, איפה כתוב כאן, והשם ברך את אברהם בכל, איפה כתוב כאן שאברהם אבינו ישב בסוכה? איפה כתוב? איפה כתוב? כתוב שהשם ברך את אברהם בכל, איפה כתוב סוכה? מה התשובה? התשובה פשוטה מאוד, אמר להם הגאון מווילנה. שלושה פסוקים יש על סוכה. האחד, בסוכות ישבו שבעת ימים, זה הבית. החף, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, והלמד, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, בהוציא אותם מארץ מצרים. אז מאיפה יודעים שאברהם אבינו ישב בסוכה? שנאמר והשם ברך את אברהם בכל, שלושת הפסוקים של סוכה נמצאים במילה בכל. יוצא שאברהם אבינו הוא המרכז של כל העניין של הסוכה, וכל הסוכה נקראת על שמו. אם ככה נוכל להבין מה שכתוב, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. מי זה אזרח? משכיל לאיתן האזרחי. מי זה האזרחי? אומרים חז"ל, זה אברהם אבינו. יוצא שכל מה שזכינו לסוכה, הכל בא בזכותו של אברהם אבינו. זה משכיל לאיתן האזרחי, לכן נאמר, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. אם ככה, בסייעתא דשמיא, יש לנו כאן פירוש נפלא לבאר את הדברים, שכל העניין של הסוכה בנוי על אברהם אבינו. בסייעתא דשמיא, אני רק רוצה לסגור את הקצוות, אפשר עוד ללכת לעוד כמה אפיקים, אבל אני רוצה לסגור את הקצוות לפחות כאן בנקודה הזאת. בספר זאב יטרף, שהוא מדבר על העניין הזה של סוכות, ומדבר על אברהם אבינו בסוכה, הוא שואל שאלה, את השאלה שבה פתחנו. למה כתוב אברהם וחמישה צדיקיה? מה הוא הדביק חמישה? למה הוא צריך רבי אבא להוסיף גם את דוד המלך? רבותיי, כמובן שאפשר לדבר על אברהם והחיבור שבין אברהם לבין דוד. שניהם היו מלכים, גם אברהם היה מלך, נשיא בישראל, מינו אותו לנשיא עליהם, שמו אותו מלך. דוד המלך היה מלך, אברהם אומר ברוך אתה השם מגן אברהם. היחיד שמוסיפים עליו מגן זה בהפטרה שאומרים עליו ברוך אתה השם מגן דוד. אז אם ככה יש לנו שניהם, יש המון נקודות חיבור בין אברהם, אבל זה שיעור בעיקר להושנה רבה, כי בהושנה רבה מכוון כנגד דוד המלך, והוא גם כנגד אברהם אבינו. כל מה שקיבלנו דין נוסף של הושנה רבה, כתוב במעטה מוישה, הכל נובע מאברהם אבינו, זה שיעור ששייך בעיקר לליל הושנה רבה. נשאיר את זה לזמנים ההם. מה שאנחנו רוצים להוציא מכאן היא נקודה אחת. בספר הזה זאב יטרף, הוא כותב דבר מאוד יפה. הגמרא במסכת שבת, בדף קוף חבזיין, אומרת הגמרא, בשונה ממה שכתוב במשנה במסכת פאה, שאנחנו אומרים אותה בכל ערב, בכל בוקר, אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה בר שילה, אמר רבי אסי, אמר רבי יוחנן, שישה דברים אדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. ואלו הם, הכנסת אורחים וביקור חולים
ועיון תפילה והשכמת בית המדרש והמגדל בניו לתלמוד תורה והדן את חברו לקו זכות. אלה שישה דברים שחז"ל מונים. אני אומר שוב, זה שונה ממה שאנחנו רואים בכל בוקר, באילו דברים שאין להם שיעור, אלה דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת, זה שונה. כאן הגמרא מונה שישה דברים. אני חוזר, הכנסת אורחים, ביקור חולים, עיון תפילה, השכמת בית המדרש, מגדל בניו לתלמוד תורה והדן את חברו לקו זכות. אומר הספר זאב יטרף, זה אברהם וחמישה צדיקיה. המידה המרכזית של אברהם זו מידת החסד. דיברנו על זה כבר יותר מפעם אחת. למרות שהיו הרבה לפניו בעלי חסד. היו לפניו בעלי חסד, כל מה שלמד אברהם חסד, ממי הוא למד? ממי למד אברהם אבינו את המושג של חסד? משם בנוח. הוא פגש את שם בנוח ושאל אותו, באיזה זכות יצאתם מהתיבה? אמר לו, בזכות שנתנו אוכל, הבהמות. אמר אברהם אבינו, עם מה אלה שעשו חסד עם בהמות, זכו לצאת, אם נעשה חסד עם בני אדם, הלכת כמה וכמה. הלך אברהם אבינו, מיד והייתה אשל בבאר שבע, פתח מסעדות, פתח בתי תמחוי, אברהם אבינו הקים את כל ה... טוב, רבותיי, אברהם אבינו האבא של החסד. מה המידה של החסד של אברהם אבינו? תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם. מה השפיץ המידה של אברהם אבינו? אברהם אבינו, קראנו בתורה, מה התורה מתעסקת? הפרשת וירא, מה התורה כותבת? על הכנסת אורחים של אברהם אבינו, מכניס אורחים. אברהם אבינו, הכנסת האורחים היחידה שלו, זה הייתה באותו יום. זה היה הכנסת אורחים היחידה של אברהם אבינו. אברהם אבינו, אומרים חז"ל, והייתה אשל בבאר שבע. מה עשה אברהם אבינו? פתח מסעדות בכל מקום ומקום, ואמר, רבותיי, אפשר לאכול בלי לשלם. רק יש תנאי אחד. מה התנאי? לברך. מלמד אומר חז"ל, ויקרא שם בשם השם, אברהם הקריא את שם השם על כולם, דאג שכולם יזכירו שם השם. התורה לא מדברת על הבתי תמחוי שלו, התורה לא מדברת על שום דבר שאברהם אבינו פתח, לא כותבת שום דבר. התורה לא מדברת על שום דבר שקשור למאות או עשרות בתי תמחוי שפתח אברהם אבינו בכל אתר ואתר. התורה מדברת על מה? כל זה כתוב במה? במילה אחת, והייתה אשל בבאר שבע. אשל הוא מחזל, אחידה שהיא הזינה. על מה התורה מדברת? על אירוח של שלושה מלאכים בסוכה. שלושה מלאכים. שלושה מלאכים בסוכה בשביל מה? לאנשים שלא צריכים לאכול בכלל. מה הם עשו? אומרים חז"ל, אכלו? אומרים חז"ל, אכלו? היו נראים כי לא אוכלים. הם לא אוכלים, מלאכים צריכים אוכל. רק משום כבודו של אברהם אבינו, עשו כאן כי לא הם אוכלים. לא אכלו שום דבר. שמו בתוך החליפה בפנים. מי אכל? אחד היה נראה כמו קונדיטור, בטח דחף בתוך ה... מה? אברהם אבינו צריך אורחים כאלה? מי זה אורחים? הוא לא ידע. הוא לא ידע שזה מלאכים, נתן להם לאכול. אז מחסד שלא היה ולא נברא. מחסד שלא היה ולא נברא, התורה עושה כזה רעש גדול. כזה רעש גדול. ללמדך שחסד זה לא דווקא מה שיוצא ממך. חסד זה תלוי בכוונה מה אתה מתכוון שאתה עושה את החסד. תראו כמה טרח אברהם אבינו על החסד הזה. שלוש לשונות בחרדל לתת להם. מה השונות בחרדל? הם לא אוכלים אפילו הרינג. מה שלוש לשונות בחרדל? מה אתה נותן להם? הם לא אוכלים כלום. תן להם חסד, גם את זה הם לא אוכלים. אז מה? אברהם אבינו טרח עושה בשבילו, זה בני אדם, נותן להם הכל לאכול. את זה התורה עושה כל כך הרבה, מנפחת כל כך הרבה. תראה, מלאכים, ארח אותם, רצוק עליכם. מזה יצא, כל הסוכות יצא מכל הטרחה שיש לנו. רבותיי, אומר הספר זאב יטרף, יש כאן יסוד נפלא. היסוד של אברהם אבינו בחסד היה הכנוס הסורחים. זה היסוד. אומר הספר זאב יטרף, תשים לב מה שהגמרא אומרת. ואילו הם שישה דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה. מה יצא מזה? יצא מזה שישה אושפיזין שכולם מחוברים למידת החסד. איך? ואילו הם הכנוס הסורחים, זה אברהם אבינו. שאברהם אבינו נוסד חג הסוכות מהכנוס הסורחים שהוא אירח את המלאכים. מה הבא בתור? אחרי אברהם אבינו בא יצחק אבינו. זה עיון תפילו. מה זה עיון תפילו? ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, הוא התפלל על אשתו. זה החסד שבא דרך עבודת התפילה. מה הדבר הבא? מגדל בונוב לתלמוד תוירו. מי זה היה? יעקב אבינו. גידל בניו לתלמוד תורה, כולם יצאו יראים ושלמים. זה יעקב אבינו, המידה השלישית. אחרי זה מקיע משה רבינו, מה זה השכמת בית המדרש?
שנאמר וישכם משה בבוקר ויעל אל הר סיני, אומרים חז"ל, מכאן של כל עליותיו של משה בהשכמה. כל עליותיו של משה, השכמת בית המדרש. מה נשאר לנו? הדן את חברו לקו זכות. מה זה דן את חברו לקו זכות? מי זה המידה הזאת? אהרון הכהן, אוהב שלום ורודף שלום. מה נשאר לנו? ביקור חוילים. זה יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, מה כתוב? בא לבקר את אבא שלו, שנאמר, ויוגד ליוסף, הנה אביך החולה. יוצא שמאכנוס הסורחים יש לזה עוד חמישה חלקים של חסד שהגמרא מונה. חמשת החלקים של חסד, זה מה שהזוהר הקדוש מונה. אברהם צדיקיה ואיתו חמישה צדיקים. החמישה צדיקים זה חמישה ששייכים לענף החסד, שהכל התחיל מאכנוס הסורחים. רבותיי, איך שייך לכאן דוד המלך? זה שיחה נפרדת. אנחנו למדנו משהו קטן מהנושא הזה של האושפיזין. למדנו משהו, מה שנקרא להריח, מהנושא של האושפיזין. אני רוצה לסיים בעזרת השם ברעיון נפלא של הרב וייכפוגל, ובזה בעזרת השם נסיים להיום. הרב וייכפוגל שואל שאלה, יוצאים החוצה לסוכה, נכנסים, כותב הזוהר, איפה נמצאים? תחת הכנפיים של השכינה. כנפיים של השכינה, אדם נכנס לסוכה, תדע לך, שוחחת עליך השכינה בשני כנפיים. כך כותב הזוהר. אומר הרב וייכפוגל, בוא נלמד גמרא. גמרא במסכת בבא מציעא. מספר את הגמרא שרבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא הלך ברחוב עם הגלימה, היה בדרך לשיעור. הוא הולך לשיעור במדרכה הסמוכה, במדרכה ממול, היה הלך שוחט. והשוחט הזה הלך עם עגל, והעגל הזה היה קשור לחוט אצל השוחט. העגל הזה ראה את רבנו הקדוש, צ'ק חצה את הכביש, רץ, נכנס מתחת לגלימה של רבנו הקדוש. מתחת לגלימה. תארו לעצמכם, נשיא ישראל, מתחת לגלימה שלו מסתובב עגל, בן פורת יוסף. זה לא סתם ככה העגל רצה, והעגל הייתה כוונה בזה, בקיצור. מה אומר לו רבי? מוציא אותו מתחת לחליפה, ומה אומר לו? לך כי לכך נוצרת. עגל, התפקיד שלך לעלות על שולחן מלאכים, גמרא מסכת ברכות, סוף אדם למיטה, וסוף בהמה לשחיטה. זהו התפקיד שלך, שחטו אותך עכשיו לסוכות, יאכלו אותך בעזרת השם האושפיזין, יאכלו אותך בני אדם, בעזרת השם תעלה על שולחן מלאכים, מנמל חירבונון, יברכו עליך, יודו לקדוש ברוך הוא חסדו לפלאותיו לבני אדם, לך אומר, לכך נוצרת. קיצר הלך העגל, ובאותו יום התחיל רבנו הקדוש להתייסר בייסורים נוראים. השם ירחם. היה לו כאבי שיניים, היה לו כאבים, רחמנא ליצלן, הוא לא יכל לצאת לנקבה, היה לו ייסורים נוראים. ייסורים נוראים, חז"ל אומרים, הוא היה צועק, היו שומעים אותו, ספנים שבים. היה נותן צעקה, השם ירחם, לא יכול לצאת, אני יודע מה זה ששם לא יכול לצאת שירותים, השם ירחם. צעק, צעק, כמה זמן זה נמשך? כמה שנים זה נמשך? 13 שנה. 13 שנה רבנו הקדוש נשיא ישראל מתייסר, חז"ל אומרים שכל אותו זמן אף אישה בארץ ישראל לא הפילה. לא הפילה אישה אחת בארץ ישראל. לא היה חסר גשמים, שפע, בעקבות האיסורים של רבי. אומרת הגמרא, על ידי מעשה באו ועל ידי מעשה הלכו. 13 שנה חלפו, יום אחד רבי יושב בסלון, הייתה שם השפחה, והשפחה עשתה ספונג'ה, הזיזה את הספה, וכשמזיזה את הספה, מה היא מוצאת מאחורה? חולדות, חולדות. חולדות, עתידה חולדה אחת, הביאה בן פורת יוסף 15 חולדות מכה אחת, ואלה ישבו להם שם בספה מאחורה, ברוך השם שם יש קש מתחת לה. ישבו שם, נהנו מהחיים. ראתה את זה השפחה, לקחה קרטון עם יאה, ראתה לקפוץ את כולם בקרטון, טרח לכל הצפרדיה של העירייה, לזרוק אותם בתוך או שירוצו שם בפנים. רבי רואה, שואת, מה את עושה? רבי אומר, חולדות פה באמצע הסלון של רבנו הקדוש, חולדות! תשאירי אותם, אומר, תשאירי. ורחמיו על כל מעשיו כתיב, תשאירי אותה, חולדות תשאירי. פיין. השפחה של רבי השאירה את החולדות, פתחו להם בית החלמה ליולדות בן פורת יוסף, הזמינו את כל השכונה ופתחו שם. בית החלמה של טלסטון בן פורת יוסף, סודר. אומרת הגמרא, באותו יום פסקו הכאבים. פיין, ברוך השם, רבי חדלו לו הכאבים בסייעתא דשמיא. בא מצער בעלי חיים והלך בגלל צער בעלי חיים. פיין. עד כאן הגמרא. שואל הרב וייכפוגל בספר שלו, שאלה יפהפייה. מה רוצים מרבנו הקדוש? אתה יכול להסביר לי מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו? מה הוא רוצה ממנו? נכנס לרבי מתחת לחליפה עגל. מה אתה רוצה שהוא יעשה? ייקח אותו, אומר, בוא, אני הולך למסור שיעור, בוא איתי פה, שב לידי פה. מה רצית? ייקח אותו לשיעור?
יושיב אותו לידו, ייתן לו רמקול, יגיד שיעור, מה אתה רוצה? נכנס לו מתחת לחליפה, נכנס עגל, מה אתה רוצה שהוא יעשה? שאלת הרב וייכטפוגל. אומר הרב וייכטפוגל, אני לא יודע. אני יודע רק דבר אחד. החופץ חיים כותב, החופץ חיים כותב, שאדם שנכנס תחת קורה של מישהו, הוא חייב לספק לו הגנה. חייב לספק לו. מאיפה אנחנו יודעים? פסוקים בתורה. כשהגיעו המלאכים לביתו של לוט, נכון? ואנשי העיר נסובו על הבית, מגדול ועד קטן, מה הם רוצים? מה הם רוצים? תביאו את האורחים. תוציאו החוצה את האורחים. מה אומר להם לוט? בשום באופן לא. למה לא? כי על כן באו בצל קורתים, אורחים שלי, אתם לא נוגעים בהם. אורחים שלי. הלך לוט, אומר, קחו את הבנות שלי, רק לא את האורחים. שמעת פעם דבר כזה? אמר חופץ חיים משמע, שאדם שבא בצל קורתך, אתה אחראי עליו. אתה אחראי עליו. על כן באו בצל קורתי, אתה אחראי עליו. אמר אם כך הרב וייכטפוגל, עגל נכנס לך מתחת לחליפה, אתה אחראי עליו. מה צריך לעשות? יבוא השוחט, ייקח אותו. אתה תגיד לו לך. אל תגיד לו לך. הוא מבקש ממך הגנה? אמר, אתה מתחת לחליפה שלי לא נוגע בך. יבוא השוחט, ייקח, הוא הבעל הבית שלו, אתה לא בעל הבית שלו, ייקח אותו. אמר לו, כל מה שהם אצלי, אני חייב לספק להם הגנה. מתחת לחליפה שלך, אל תזרוק אותו. בא מבקש לך הגנה, אל תזרוק אותו. אומר הרב וייכטפוגל, אם הקדוש ברוך הוא תבע מרבנו הקדוש, שמה שנכנס לו מתחת לחליפה, אל תזרוק אותו. והוא אמר לו, לך כי נכך נוצרת, הוא קיבל 13 שנים של איסורים, מוכרח להיות שהקדוש ברוך הוא גם הוא מקיים את מה שהוא עושה. הרי לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא יעניש את רבי כי הוא זרק את העגל, והקדוש ברוך הוא ינהג אחרת מרבי. לא ייתכן. אם הקדוש ברוך הוא טבע את רבי, אז זה שהוא אמר לעגל, לך כי לכך נוצרת, הוא נטבע, ודאי שהקדוש ברוך הוא גם נוהג באותו צורה. אומר הרב וייכטפוגל, אם ככה תבין טוב מאוד, מגיע חג הסוכות, מה אומר הזוהר? הזוהר אומר שהשכינה מגיעה לסוכה, ומה היא עושה? פורסת את כנפיה על הסוכה. אז מה אתה עושה? אני נכנס בתוך הסוכה. מה, לאיפה אני נכנס? לאיפה אני נכנס? לצילה דממנותה. אם אני נכנס לצילה דממנותה, מה כתוב בתורה? כי על כן באו בצל קורתי, אז אני חייב להגן. אומר הספר הרב וייכטפוגל, עכשיו אם מגיעים המזיקים, אם המזיקים באים ורוצים להזיק אותך, אומר הקדוש ברוך הוא, הם באו בצל קורתי, אל תיגעו בהם. יוצא שהימים האלה בסוכה שאתה נכנס, אתה נכנס תחת המחסה של הקדוש ברוך הוא, אתה נכנס תחת המטריה של הקדוש ברוך הוא. אם אתה נכנס תחת המטריה שלו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני צריך להגן עליך. היא אומר לכן, דווקא אחרי יום כיפר, אתה מגיע עכשיו אחרי יום כיפור, אתה נכנס תחת צילה דממנותה, אברהם וחמישה צדיקיה, הם הראשונים שיצאו לגלות, ואתה גם כן נמצא בגלות. אומר הקדוש ברוך הוא, על כן באו בצל קורתי, מי שבא אליי לסוכה, אני חייב להגן עליו. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שכולנו ברוך השם זכינו להיכתב לחיים טובים, או להיחתם לחיים טובים ולשלום. ייתן הקדוש ברוך הוא לכולנו פית כתבה, בשנה טובה ומתוקה, ובעזרת השם ניפגש כאן בערב שבת קודש, פרשת בראשית, וכולם בעזרת השם יחזרו, דשנים ורעננים יהיו, ובעזרת השם בינתיים נקבל את משיח צדקנו במהרה בימינו אמן.